היי בנות, ברוכות השבועות לערוץ של אנינור ביוטי, אני שמחה שאתם איתי פה לעוד סרטון. היום, כמו בכותרת, אני הולכת לדבר באמת על המומלצים שלי והמחזבים שלי לחודש ספטמבר, וזה בעצם מוצרים שהשתמשתי בהם בתקופה האחרונה, זה בטח לא החודש, סיימתי אותם, ויש לי דעה מאוד מוצקה לגביהן, גם לגבי נושא הרכיבים של המוצר, המחיר שלו, וגם לגבי בעצם באמת חוויית השימוש הארוכה והמעמיקה באותו מוצר. אני חושבת שזה יכול לסייע לכם בעיקר בנושא של צרכנות נבונה, כך שאתם יכולות להסתמך על הניסיון שלי, אני הנסיינית האישית שלכם, ויכולות להתאים יותר נכון את המוצרים שלכם בשגרת הטיפוח היומיומית שלכם, בשביל להשיג את המטרות האישיות שלכם, ומאיזה מוצרים בעצם להימנע שחבל על הכסף. אז אנחנו מתחילים עכשיו. אני מתחילה עם מחלקת השיער, שזה מחלקה מאוד יקרה לליבי. אני תמיד אוהבת לנסות דברים חדשים בשיער, למרות שיש לי כבר את ה-Holy Grails שלי, ואני גם עשיתי סרטון שבו אני ממליצה לכם על המוצרים הנכונים ועל השגרה הנכונה של הטיפוח בשיער, אבל אני תמיד אוהבת לנסות דברים חדשים. בעיקר הם מגיעים אליי בכל מיני גדלים, תמותות של Deluxe Side, שאני יכולה לעבוד איתם ככה איזה שבוע שבועיים ולראות קצת איך הם משפיעים, אז אני יכולה לגבש דעה, וזה חשוב לי בתור מישהי יוטיוברית שמביאה לכם את המידע הזה. אז קודם כל אנחנו נתחיל במוצר הזה, זה דלוק סייז של בריאוז'יו, אני הזכרתי כמה פעמים את חברת בריאוז'יו פה בערוץ שלי. אני בהתחלה מאוד מאוד התלהבתי מהם, ואחר כך עם הזמן ההתלהבות שלי קצת שכחה, בוא נגיד, היא טיפה ירדה. המוצר הזה ספציפית קוראים לו Farewell Freeze, וזה Blow Dry Perfection and Heat Protection Cream. אז בואו נתחיל עם זה שאני משתדלת כמה שיותר לא לקרב שום דבר שמחמם את השיער שלי. למרות שאין ספק שזה יותר אפקט, שאני עושה פן, או אם אני עובדת עם איזה קרלר ואני יוצרת גלים גדולים כאלה והשיער נראה מבריק יותר וכו', אני אעשה את זה אולי באיזה ריוניון, אני יודעת עם כל החבר'ה של התיכון או משהו כזה, שאני רוצה להיות סופר דופר, אני לא יודעת מה. אני לא אעשה את זה ביום יום, אני משתדלת כל כך לשמור על השיער שלי בריא ולהתרחק מהחום, כי החום הורס אותו בטירוף, ולפעמים צריך פשוט להיגמל. אוקיי? אבל יחד עם זאת, המוצר הזה, שמתי אותו על השיערות כדי לראות מה זה נותן לשיער, אוקיי? גם אם את לא משתמשת באיזשהו מכשיר קרמי כזה או אחר. האינגרידיאנס שלו זה רשימה מאוד מאוד ארוכה של מרכיבים, ואני לא אכנס לזה, אני רק יכולה לומר שאני לא חשתי בשינוי מטורף. מצד שני, אני גם לא הרגשתי שהשיער שלי סופר יבש כשאני משתמשת בזה. פיין, הייתי נותן לזה ציון 7, כן? לא מזיק, אבל גם לא עילוי. נחמד. אז זה לגבי הבריאוז'יו, המוצר הזה. המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה השמפו של ווי. ווי, אחרי שגיליתי את בריאוז'יו, גיליתי את ווי. וזו חברה שאני שמתי אותה ככה בפירמידה של מה יותר שווה ממה, שמתי אותה מעל בריאוז'יו. המוצרים שלהם באמת מאוד מאוד טובים. כבר הלכתי וקניתי עוד אחד כזה. מדובר בשמפו שהוא קלין נטויר, נטויר, ככה קוראים לו. זה 300 מיליליטר, ואני שמה לכם את המחיר שלו פה. השמפו הזה ממש ממש טוב, הוא מנקה את הקרקפת, אבל לא מייבש את השיער. ולא מגרה את אור הקרקפת, ממש ממש טוב, עשוי מחומרים טובים, ואני דווקא ממליצה. אפשר לרכוש אותו בלוק פנטסטיק, אתם יודעות שלוק פנטסטיק זה אתר שאני אוהבת מאוד מאוד לרכוש בו, מאוד נוח לי, אני מוצאת שם את הכל, בדרך כלל המשלוח בחינם, תמיד יש פה ושם נותנים 10% הנחה, 15% הנחה, אני יכולה לעבוד גם עם קאשדו, אתם זוכרות את קאשדו, התוסף הזה לחרום, שנותן לכם החזר כספי על הקניות שאתם עושות אונליין בהרבה תחומים. אז הלוק פנטסטיק הוא גם חלק מאותה מטריה של קשטו, אז זה גם נותן לי איזשהו החזר על הרכישות, אז יוצא בסך הכל שאני קונה את הדברים יחסית ב-25-30% הנחה, בואו נגיד, אם אתם אוספים את כל מה שדיברתי עליו, ואת the end of the day מוצרים, יש אפשר לצאת שמוצרים ממש טובים, אז זאת ההמלצה שלי לגבי השמפו הזה.
המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא מקומת היטב. המוצר הבא הוא A Grow Long של חברת מרק אנתוני. והמוצרים שלהם טובים. פה אני קיבלתי איזשהו דוגמית, דלוק סייז להתנסות. Anti Breakage Mask, Strength and Protect, with Caffeine and Ginseng. וזה כמובן, אין בזה סולפטים ולא SLS ולא פטלטים, שזה כל הדברים הפלסטיים, תוצרים של פלסטיקה שנכנסים והם יכולים לגרום להרעלה, אתם יודעות, דברים חודרים דרך האור, דרך הקרקפת וכו'. מה יש לי להגיד על זה? מאוד אהבתי. השתמשתי בזה כמסכה אחרי החפיפה, אחרי שחפפתי בזה, שמתי את המסכה הזאת. נשארתי איתה לפחות 20 דקות, שתפתי, מאוד אהבתי, מאוד נהניתי כשהשתמשתי בזה, אני משאירה לכם את המחיר של זה, ולינק כמובן בתיבת המידע. אני ממליצה על זה מאוד כמסיכה לשיער, עוד פעם, לכל מי שיש לה שיער לא דק מדי, לא עבה מדי, שיער רגיל ויבש וצבוע וקצוות מתפצלים, זה סוג השיער שלי וזה בעצם מה שאני מחפשת עבור עצמי, אוקיי? אין לי קסקסים. אין לי שיער פריזי בצורה יוצאת דופן כמו שיער אפרו-אמריקן כזה. אתם רואות את סוג השיער שלי ואתם יודעות שאני צובעת, ואתם יודעות שאני בת 48 והשיער כבר רובו לבן, אז at the end of the day אתם יכולות להבין בערך למה אני מכוונת. שהשיער, אני אוכל להעריך אותו, שיהיה לו גמישות, שיהיה לו ברק, שהוא יהיה לח והקצוות לא יתפצלו, זאת אומרת להגן עליו. זה הכיוונים שאני בעצם הולכת אליהם. והמוצר הזה ענה על כל הצרכים שלי. אז מומלץ. עכשיו אני עוברת למוצרים לטיפוח וניקוי. אוקיי? אז אני אתחיל עם הניקוי. הדבר הראשון זה המוצר הזה, הוא חתוך פה. אתם לא יכולות לראות את כל השפרפרת, אני אשים לכם תמונה פה ואת המחיר שלו. המוצר הזה אני קיבלתי אותו בבוקסית שם, לפני חודשיים שלושה, משהו כזה. השתמשתי בו בהנאה מרובה, הפתיע אותי מאוד מאוד לטובה, מדובר בתחליב ניקוי, לא זה לא תחליב, זה סבון ניקוי, אבל הוא כמו בלם כזה, הוא לבן, הוא לא ג'לס והוא לא מייבש, הוא משהו בין בלם לבין סבון, פשוט נהדר, זה נקרא Whipped Cleansing Cream, וגזרתי את זה כדי שאני אוכל ממש לדחוף את האצבע ועד הטיפה האחרונה להשתמש בזה, כי כל כך נהניתי מזה, Whipped Polishing Cleansing, cream with truffle extract. Truffles זה אותם פטריות מיוחדות שמשתמשים בהם כל מיני שפים לבישול. יש להם כנראה ארומה מאוד מאוד מיוחדת. אני אף פעם לא הצלחתי להבין בדיוק מה הארומה שלהם, אבל יכול להיות שהם גם טובים בשימוש אקסטרני, שימוש של טיפוח. בכל מקרה, ה-whipped cleansing cream הזה, קרם ניקוי מוקצף לפנים הזה, ככה אפשר לקרוא לזה, הוא נוצר באיטליה והגיע אליי דרך הקופסה של בוקסי צ'ארם, מאוד מאוד אהבתי, יש בזה 100 מיליליטר ואני משאירה לכם לינק כי אני ממש ממליצה על המוצר הזה. המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו הוא קשור לניקוי, הצלחתי לגמור אותו אחרי תקופה ארוכה שניסיתי בכל מודי לגמור אותו, אני קניתי קופסה אחת של קליניק, take the day off, cleansing balm, ו... it took me a while, לקח לי זמן לגמור אותו, כי אני לא ממש נהניתי מהחוויה של הניקוי איתו, ולא הרגשתי שהוא ממש... אני לא יודעת, היה לי כל מיני אישויים איתו, אני לא מרגישה שהוא מדויק. אני יודעת שהרבה נשים אוהבות אותו, אולי בגלל שהם לא ניסו בלמים אחרים, וזה למעשה הבלם היחידי שהם נתקלו בו. אוקיי, אין לו ריח, ואני יודעת שהרבה נשים לפעמים רגישות לריח, אז אין לו ריח, אבל אני גם לא מרגישה, אני מרגישה שהוא השאיר לי איזה מעטה כזה, גם למרות שאני עובדת עם המגבת, ואני שותפת את המטלית, ואני מנקה טוב טוב, עושה פילינג תוך כדי, הרגשתי שהוא לא מדויק כמו הקלינסר של פרמסי, או כמו הבלם ניקוי הזה שהיה מצוין, או כמו הבלם ניקוי של אמה הרדי, שאני סוגדת לו, רק שהוא לא מעט כסף, אבל הוא באמת חוויית ניקוי מדהימה וכיפית וחומרים שבו נדרים. אז בשבילי זה אפילו לא שבע, אולי קצת פחות, שש. לא נהניתי. ניסיתי גם להשתמש בו כניקוי לעיניים. Not. אני לא אוהבת את זה. אני מעדיפה להשתמש לעיניים בשמן קוקוס. כן,
כן, זאת תגלית חדשה שלי. אני תמיד עוברת לאחר מכן, כדי שלא יישאר יותר מדי שומניות, אני עוברת עם מי ניקוי של אסטי לאודר או הבי פאסיל של אנקום, אז אני תופחת קצת, אבל את הניקוי עצמו, ההסרה של כל האיפור והמאסקרה, אני גיליתי ששמן קוקוס פשוט נפלא, הוא לא צורב את העיניים, הוא מתחבר טוב, אני לא יודעת, הוא טבעי, הוא נהדר, אני יודעת שיש נשים שיש להם רגישות לקוקוס, לשמן קוקוס, אבל למעטות, אז רוב האוכלוסייה כן יכולה להשתמש בשמן קוקוס. דרך אגב, בנות מורחות שמן קוקוס כאופציה ללחות לפנים, זה פיקציה, זה לא נותן לחות, completely not, זה כאילו מרגיש לכם אולי באותו רגע שהפנים שומניות, אבל זה לא, זה יושב על האור, זה לא נספד, זה לא מכניס באמת לחות לתוך הפנים, זה לא עושה הידרציה, זה לא נותן כלום. שמן קוקוס הוא נפלא לעשות איתו מסאז'ים, למרוח אותו פשוט בשביל לתת ברק, או לנקות איתו את האיפור. זהו, אתם צריכות לחות, הידרציה אמיתית, אז אתם יודעות מה צריך לעשות. להסתכל בסרטונים שלי שמדברים על לחויות. בכל מקרה, אני ממשיכה הלאה. אם כבר בניקוי עיניים עסקינן, אני קניתי את הקשקוש המקושקש הזה מהסופר פארם, ואני מאוד, מאוד לא מרוצה ממנו, מזל שהוא לא עלה הרבה. מה זה? נוזל? שורף וצורב? שאני חוששת אפילו לדעת ממה הוא מורכב השיט הזה, שלא מנקה את האיפור לעיניים. המוצר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה המוצר הזה. מדובר על מוצר של First Aid Beauty. First Aid Beauty זה חברה שבאמת מאוד מוכרת בעולם, בארץ אולי קצת פחות, כי לא הביאו אותם לארץ, אבל הם נמצאים גם בלוק פנטסטיק. ומדובר פה בקוקונט סקין סמוד פריימינג מוסטרייזר. זה כאילו מבוסס על שמן קוקוס, אם כבר חדור שמן קוקוס וכולי. אני לא נהניתי מהמוצר הזה, לא הבנתי את התכלית שלו. אתה פריימר, אתה מוסטרייזר, אתה לא זה ולא זה. אבל מה? כתוב שזה safe to use on sensitive skin. אז אם יש לך אור שנוטה לאדמומיות והוא מאוד מאוד רגיש ואת מחפשת איזשהו מוצר, אל תקני את זה. תקני משהו של הראש פוזה, אני יודעת יש לראש פוזה סדרה למוצרים לאור שהוא מאוד מאוד רגיש. לא, לא ממליצה, ממש לא. המוצר הבא זה של חברת אלפא. חברת אלפא יש להם ליין של מוצרים שמבוססים על חומצות אלפא הידרוקסיות, גליקולית, לקטית, ויש להם קרם גוף שמשתמשים בו והוא ממש עוזר, לפחות לפי מה שאני ראיתי עדויות וכולי וקראתי, ממש עוזר לצלוליטיס אפילו. ולקרייפי סקין, איך אומרים, אור כזה שהוא לא חלק לגמרי, אז זה ממש גם נותן לחות, הידרציה וגם חודר פנימה ועושה ממש ככה עבודה יותר טובה בתוך האור שלנו ולאורך כל הגוף. זה ספציפית מוצר שמתאים לפנים. קוראים לו Liquid Gold Resurfacing Cleansing Cream with Glycolic and Lactic Acid. אז מי שלא יודע מה זה AHA ומה זה חומצות גליקוליות וחומצות לקטיות, זה לא הזמן שאני אתחיל להסביר את הנושא הזה, אבל אפשר לקרוא על זה באינטרנט ולהבין מה הם עושות. אני גם אוציא לכם מתישהו בקרוב סרטון יהודי על חומצות, אבל בתוך הסרטונים שלי אני מדברת לא מעט על הנושא הזה של השימוש בחומצות, ואני בכלל מציעה שאם אתם עוברים על כל הפלייליסט של אנטי-אייג'ינג אצלי, אז אתם די תדעו כבר, אם אני אעשה לכם באוכן פתע, אתם די תדעו כבר את התשובות של מה זה ומה זה. בכל מקרה, פה זה שטיפה שהיא גם בעצם עושה קצת פילינג. אהבתי את המוצר, אני בכלל חושבת שהחברה הזאת, אלפא, היא חברה מעולה. המוצרים שלה לא כל כך זולים, אני אשאיר לכם לינק, אבל אני חושבת שזאת השקעה טובה, גם הקרם גוף שלהם, וגם ממש מסכות פילינג שלהם, וגם ה-Liquid Gold Resurfacing Cleansing Cream הזה שלהם. נהניתי מהשימוש בו, והאור נראה טוב אחר כך. הם בכלל עושים מוצרים באיכות נכונה, הפורמולה שלהם נכונה, אז אני מאוד אהבתי את זה. ומוצר אחרון בתחום טיפוח האור הוא מוצר של קאודלי. הם טוענים שהם משתמשים בכל מיני חומרים שמיוצרים בעצם מהענבים,
והחומרים האלה הם נוגדי חמצון מאוד מאוד חזקים, והם יוצרים ממש ליין שלם שבנוי בעצם על האינגרידיאנט הזה, על המרכיב הזה. פה הם מציעים להשתמש בזה כאסנס, אסנס, זה לא בדיוק אסנס, זה משהו בין סרום לאסנס, כי הם קוראים לזה אויל, אבל זה לא באמת אויל, זה לא שומני וזה לא משאיר מעטה שומני על הפנים, זה נספג מאוד מאוד מהר. אפשר כמעט לקרוא לזה סוג של אסנס, את מורחת את זה כדבר ראשון אחרי ניקוי האור, וזה נספג פנימה, והנוגדי חמצון נכנסים פנימה ועושים טוב לאור, מאזנים אותו. מה דעתי האישית? I could do without it. אני לגמרי יכולה בלי זה. אני מרגישה שהמוצרים של קאודלי הם כנראה עדינים לי מדי, אולי הם מתאימים לגיל צעיר יותר, כשלא צריך לעשות איזשהו משהו משמעותי, כשיש לך אור יחסי טוב, ואת רוצה לשמור עליו, את רוצה לתת לו קצת אנטי אוקסידנטי מהטבע, חשוב לך מאוד שהדברים יהיו טבעיים, נקיים, קוסמטיקה נקייה, עדינה, כן. קוסמטיקה, זאת אומרת מוצרי טיפוח שמשנים, שממש עושים עבודה, שמלחכים בצורה רצינית, לא. אז עוד פעם, תלוי מה גילך ומה המטרות שלך. אני לא יכולה להגיד שזה לא formulated כמו שצריך, שזה לא מוצרים שבאמת הם תחשבים מאוד מוצרים איכותיים. פשוט אצלי אני מרגישה שאני לגמרי יכולה לחיות בלי זה. והדבר האחרון שאני רוצה להתייחס אליו, זה המוצר הזה, זה מוצר איפור שאני קיבלתי באחת הקופסאות יופי שאני מנויה להם. זה מוצר של חברת בקה. וזה setting powder לעיניים, אבקה מאוד מאוד עדינה, כך שהיא לא תייבש יותר מדי את העיניים ולא תשב שם בצורה כזאת מאוד כמו גבס כזה, אלא באמת לקבע אם את משמשת בקונסילר, אם יש לך נטייה לקיעויות ואת צריכה לחסות עם קונסילר או כל מייקאפ, קרם, כל דבר שאת שמה וזה מתחיל קצת לנזול ואת רוצה קצת לקבע את זה, כדי שכשאת יוצאת לערב, למסעדה, את הולכת לעבודה, מה שזה לא יהיה, שזה לא ינזל. נחמד, נחמד. קשה לי לחוות דעה אם אהבתי או לא אהבתי, כי מלכתחילה אני לא בחורה של setting powder מתחת לעיניים. אני שמה קונסילר או את המייקאפ שלי נגיד גם מתחת לעיניים, וצ'יק צ'ק זה מתייבש ואני מחייכת ואני רואה את הקמטוטים, אז אני רצה עם שמן זוהר לעיניים שלי של דוקטור בוטניקלס, ואני בעבודה לוקחת טיפה ושמה, לפעמים אני גם שמה על השמן זוהר הזה, שמן עיניים הזה, עוד קצת קונסילר, והם לאט לאט נספגים ומתיישבים יחד. לשים עוד פודרה, אני כבר לא בגיל הזה, אני לא בגיל הזה, יכול להיות שבאמת מישהי שיש לה אור ממש מתוח מתחת לעיניים, שכשהיא מחייכת אין את כל הקמטוטים האלה והיא צעירה, וכמו שאמרתי, אם משתמשת בקונסילר לכיסוי קהויות, אז סבבה, בשביל שהקונסילר לא יזוז, המוצר הזה הוא מוצר מצוין, הוא באמת גרוס מאוד מאוד עדין, ומקבע את הקונסילר, ובקטע הזה באמת נהדר. וואו, זהו בנות, זה לא קל לדבר במשך 20 דקות שלמות בלי להפסיק. אז אני הולכת לשתות לי איזשהו כוס תה, ואני מקווה שנהנתם מהסרטון ולמדתם משהו. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנות להיכנס לקבוצה שלנו, בוקסית שם ישראל. זו הקבוצה שאני מנהלת, יש לי גם את הפייג' שלי, אתם יכולות להיכנס ללינור ביוטי לעמוד הבאי, או לקבוצה, בקבוצה יש לנו ככה הרבה דיונים, גם בנושא של הבוקסית שם וגם בנושא של טיפוח. אתם מוזמנות להיכנס לשם ולהיות חלק מהקהילה, יש לנו פה איזה 1200 בנות, וכיף, כיף שם. אז זהו זה להיום, מאחל לכם יום מקסים. ביי.